ולביקורת נוספת על התקשורת ואקטואלית בפינת הבלוגר, הפעם עם שאול חנוכה. בצרכן חדשות אני רואה יותר ויותר שתקשורת הזרם המרכזי מצמצמת את השיח הציבורי ומרדלת אותו לרמה פופוליסטית, לאומנית וגזענית. בכל דיווח ניתן לזהות את טביעת האצבע של שיקולים צרים של בעלי ההון. בעיניי, היום הבלוגוספירה היא הבמה היחידה שמשמיעה את כל ההיגיון והרציונליות. והמקום היחיד שנותר בו משהו מערכי העיתונות המסורתיים. דוגמה יפה לכך היא סיקור מבצע עמוד ענן. בעוד ערוצי הטלוויזיה, העיתונות הכתובה ואתרי החדשות הגדולים סיפקו לעם ישראל את תחושת המצור והביחד, התחנפו לגל הפטריוטיות ואף עודדו אותו, באו הבלוגרים והסבירו לציבור שלנתניהו ולהניה היו אינטרסים משותפים ושניהם נהנו מהמלחמה. הניה, בכך שיסם התנגדות, מוכר עומה, מה שמעמיד אותו בפוזיציה ממנו יכול ללכת על ויתורים, ומבצר את אחיזת החמאס ברצועת עזה. נתניהו נהנה מכך שדעת הקהל הייתה מוסדת לעניין ביטחוני ולא הכלכלי בתקופת בחירות. שניהם אגב נהנו מבידודו של מחמוד עבאס ומהנצחת ההתנחלויות והכיבוש בגדה המערבית. כך גם עם סיקור האביב הערבי. בעוד תקשורת הזרם המרכזי מדווחת על חורף אסלאמי, הבלוגוספירה משקפת אביב של חירות, שוויון וצדק חברתי. המהפכה המצרית שהוכיחה השבוע שאת הנעשה אין להחזיר, והעם המצרי בוחר בחופש אפילו על פני חיסול חשבונות, גם היא התחילה כשבלוגרים ופעילי ניו מדיה צעירים קמו יום אחד ובעטו בכל השקרים המוסכמים של התקשורת המצרית. לי רק נותר לומר, בקרוב אצלכם. תודה שאול.